היי, אז אם הגעתם עד לפה כנראה שיש לכם עסק, כנראה שאתם רוצים וצריכים להכניס עוד לקוחות, בין אם זה לקבל עוד לידים של אנשים שמתעניינים בשירות שלכם, בין אם זה להכניס עוד מחירות באתר אונליין, ובין אם זה להגיע ליותר מודעות באזור שהעסק שלכם נמצא בו. את כל אלה גלורי יודעת ויכולה לעשות, ובעצם בסרטון הזה אני אראה לכם איך מבצעים הזמנה של קמפיין בגלורי, אני ממש אעבור שלב שלב ואראה כמה זה פשוט וקל, ובעצם לאחר ההזמנה אני אסביר מה קורה ובאיזה סיטואציות כדאי להשתמש בגלורי. אז בואו נתחיל. אני נמצאת כרגע על האתר של גלורי, אני כמובן מדגימה מהמחשב, אבל מומלץ וכדאי לעשות את ההזמנה מהנייד, שיהיה לכם כמה שיותר פשוט וקל. אז אני כרגע נמצאת באתר של גלורי, אני אלחץ על הזמנת קמפיין. ובעצם השלב הראשון זה הרשמה. יש שתי אופציות, אפשר להירשם עם פייסבוק, אפשר להירשם עם דואר אלקטרוני. כדאי ומומלץ להתחיל עם פייסבוק, בעצם בצורה הזאת גלורי יודעת למשוך המון נתונים על העסק שלכם. אני מתחברת לפייסבוק שלי. אם יש לכם אימות דו-שלבי, אז לפעמים פייסבוק ישלח לכם SMS או וואטסאפ. יאללה, אז סיימתי את ההרשמה, זה היה מאוד פשוט וקל, ומתחילים. הקונספט של גלורי הוא שהשאלות שאתם צריכים לענות עליהן, הן לא שאלות שאתם צריכים לבוא אליהן עם ידע של איפה אתם רוצים לפרסם, העולם היום מאוד מבלבל, כל אחד אומר משהו אחר, פייסבוק כבר לא עובד, כולם בסטורי, עכשיו כולם עוברים לטיק טוק. בעצם הקונספט של גלורי זה שאתם לא צריכים לדעת מה טוב בשבילכם, אתם צריכים לדעת את העסק שלכם. ובעצם בעזרת מענה על כמה שאלות מאוד פשוטות, גלורי תדע איזה קמפיין הכי טוב להריץ לכם. אז בואו נתחיל. הפרסום עבור, אז לצורך הדוגמה, לי יש סטודיו לפילאטיס ברמת גן, ולפי זה אנחנו נעשה את ההזמנה. אז פילאטיס זה שירות, אני אלחץ על שירות. באיזה נושא הקמפיין הפעם, אז אני אכתוב פילאטיס מכשירים ברמת גן. מהי מטרת הפרסום? אז יש לנו 4 אופציות, או אני רוצה לידים, שזה בעצם פרטי קשר של אנשים המעוניינים בשירות שלי, או שאני רוצה מעורבות בפרסום, לייקים, תגובות, שיתופים, לעשות באז. אני רוצה למכור אונליין באתר שלי, או אני רוצה עוקבים חדשים. אז לצורך הדוגמה, לצערי אין לי עדיין אתר אונליין שאני יכולה לתת ללקוחות לרכוש שיעורי ניסיון. הם שולחות לי בוואטסאפ וככה אני משבצת אותם לשיעורים ומוכרת, אז אני אלחץ על אני רוצה לידים. איפה אני רוצה לקבל את הלידים? בוואטסאפ, בהודעות פייסבוק, באתר, באזור האישי שלי בגלורי. אני אלחץ בוואטסאפ כי ככה נוח לי ואני יודעת שאני לא אפספס את ההודעות. ואני אשים את המספר וואטסאפ שלי. מעולה. אז תיאור השירות במשפט, שימו לב שבמהלך כל הדרך יש לכם סימני שאלה קטנים שיכולים לתת לכם עזרה ולהזכיר לכם מה הכוונה וקצת לחדד את השאלה. אז אני אכתוב פילאטיס מכשירים קלאסי. מה הבידול? למה כדאי ללקוחות לבחור דווקא בך? אז אני אכתוב שאני סטודיו לנשים בלבד, זה מה שמבדל אותי מסטודיו עם אחרים בעיר, ואני יודעת שזה חשוב להמון לקוחות. מהי הצעת המחיר? האם יש מבצע מיוחד? למה כדאי ללקוח לרכוש דווקא עכשיו? זה לא חובה, אבל בוא נגיד שאם יש לכם הצעת מחיר, איזשהו מבצע, שיעור ניסיון חינם, אז מאוד מומלץ וכדאי לכתוב, אז אני אכתוב שיעור ניסיון ללא עלות. מי קהל היעד העיקרי של השירות? אז כמו שאמרתי, אני סטודיו לנשים בלבד. בחירת גיל,
אפשר להשאיר על כל טווח הגילאים. אני יודעת שאצלי בסטודיו, גם אם באות בנות מתחת לגיל 30, אני יודעת שאולי הן פחות מתחברות להוויה של הסטודיו, ואלה שהן מעל גיל 30, יותר סיכוי שהם יעשו מנוי, ואותן אני רוצה, אז צמצמתי את זה מגיל 30 פלוס. איזה פרטים של הלקוח אני צריכה בשביל לנהל אותו שיח, אז מספיק לי שם וטלפון, נלחץ על המשך. מעולה. לאיזה תקופה הקמפיין ירוץ? אז בעצם יש מינימום קמפיין בשביל שהוא יכניס איזה שהן תוצאות, המינימום זה 50 שקלים ביום ו7 ימים. לי בסטודיו יש 8 מיטות פילאטיס, אני יודעת שיש לי אחוז נטישה מסוים, ואני צריכה שכל הזמן יהיה לי קמפיין באוויר, שכל הזמן יכניס מתאמנות חדשות, שעשו שיעורי ניסיון וחלק מהם ימשיכו למנוי, אז אני אבחר את הטווח המקסימלי של 30 ימים, אבל אני אשאיר את התקציב מימון על 50 שקלים ביום. למה הטווח המקסימלי הוא 30 ימים? כי בעצם כל 30 ימים כדאי ומומלץ לרענן את הקריאייטיב ולהריץ קמפיין חדש, גם אם הוא לאותה מטרה. אז גלורי מריצה קמפיין עד 30 ימים, ולאחר מכן צריך להריץ קמפיין חדש. אני אלחץ על המשך. מעולה. כאן הגעתי לשלב חשוב מאוד. פה אפשר להעלות סרטונים, תמונות, גרפיקות אולי, אם יש לי של העסק שלי. אני כן אגיד שגם אם אני לא יעלה פה כלום, גלורי תדע לייצר לי קמפיין, אבל כדאי ומומלץ להעלות כאן כמה שיותר צילומים מהעסק שלכם, זה לא צריך להיות צילומים מהודקים, זה לא חייב להיות צילומים מקצועיים, בעצם גלורי יודעת לקחת את החומרים האלה ולערוך מהם קמפיין שנראה מאוד מאוד טוב, זה מאוד מאוד פשוט, אני לוחצת על העלאה, מהנייד זה יפתח לי את הגלריה, מעלה איזשהו סרטון, במקרה הזה אני אעלה אחד, אבל כמו שאמרתי מומלץ להעלות כמה שיותר סרטונים, כמה שיותר תמונות. מעולה, המערכת העלתה, אני אלחץ על המשך והגעתי לשלב הסיכום. שימו לב שבכל שלב בדרך יש לי את העיגולים הקטנים האלה למטה, אני תמיד יכולה לחזור אחורה ולתקן. אז הגעתי לשלב הסיכום, אני רואה את הנושא, את המטרה, אני רוצה לידים של נשים, את התקופה ואת העלות, אני אלחץ על המשך את תשלום. אני אשים פה את פרטי האשראי שלי, ושימו לב, עכשיו יש קוד קופון, שימו לב שהמחיר פה למעלה הוא 750 ש"ח, אני אשים את קוד קופון, גלורי 150, ואני אלחץ על הכפתור הקטן כאן, שימו לב שהמחיר ירד ל-600, אני ממשיכה לתשלום, ובעצם ברגע שביצעתי תשלום, המערכת אוטומטית תעביר אותי לדשבורד האישי. פה לא באמת ביצעתי תשלום, לכן הסטטוס שלי הוא ממתין לתשלום, ואני יכולה לבצע את התשלום מהכפתור כאן, אולי אם הייתה לכם איזושהי בעיה בדרך, או שהאשראי לא היה ליד, אז לא, הקמפיין לא הלך לפח, המערכת תשלח אתכם לדשבורד, ואפשר ללחוץ על הכפתור ממתין לתשלום, בעצם יפתח לכם המסך שוב, שימו לב שהוא זכר לי את הקוד קופון, אני צריכה רק לשים אשראי ללחוץ תשלום, ובקמפיין הבא אני גם לא אצטרך לשים את כל הפרטי האשראי שוב. מעולה, אז בעצם סיימנו את השלב הראשון שזה שלב ההזמנה, כמו שראיתם מאוד מאוד פשוט, לא מסובך, לא צריך לדעת שום דבר חוץ מאת הידע הבסיסי על העסק שלכם ואת מה המטרה שלכם בפרסום בעצם, מה אתם רוצים להשיג. עכשיו אני אסביר מה קורה לאחר ההזמנה, כי בעצם אתם יכולים להגיד לעצמכם, אוקיי, מילאתי פרטים, אבל מה זה? מה גלורי יודעת לעשות? הרבה פעמים אני שומעת את השאלה, לא הבנתי מה זה. אוקיי, אז הקונספט של גלורי, כמו שאמרתי בהתחלה, הוא שאתם לא צריכים לדעת כלום. אתם מכירים את העסק שלכם, אתם רוצים לעסוק במקצוע שלכם ולא בפרסום. לכן גם ככה בנינו את גלורי. המערכת לא שואלת אתכם איפה אתם רוצים לפרסם, או איזה סוג של קמפיין או פוסט, אלא היא לוקחת את המטרות שלכם, ובעצם אחרי הזמנה גלורי יודעת לעשות שני דברים עיקריים וחשובים. אחד, ברגע שסיימתי את ההזמנה, המערכת של גלורי סורקת את כל הנכסים הדיגיטליים שהיא יכולה למצוא. עמוד פייסבוק, עמוד אינסטגרם, אם יש לכם אתר, כל מיני מקומות ברשת שאתם מופיעים בהם, והיא לומדת בעצם את העסק, את קהלי היעד, את השפה, ממה שהיא יכולה ללמוד, ובעצם לכל המידע הזה שהיא סרקה מהרשת, היא מצרפת את ההבנה
מהקמפיין שהזמנתם, מבינה מה אתם צריכים עכשיו בעסק, ובשקלול של כל הנתונים, מדאטה של המון קמפיינים שאימנו את המערכת, היא יודעת להגיד איפה תקציב המימון, איפה תקציב הפרסום שלכם, יביא את התוצאות הכי טובות. לא לכל עסק מתאים אותו דבר. יכול להיות שאם אני סטודיו לפילאטיס, ושמתי תקציב של 1,500 ש"ח בחודש למימון הקמפיין, אז המערכת של גלורי תגיד לי שמומלץ שהקמפיין שהיא הולכת להריץ לי, זה קמפיין בסטורי של האינסטגרם. אבל יכול להיות שאם אני עורכת דין בדימונה, ושמתי תקציב מסוים, לאחר כל השקלול הנתונים של גלורי, יכול להיות שהיא תגיד, אוקיי, אני הולכת להריץ לך קמפיין פוסט בפייסבוק. אז זה השלב הראשון שגלורי עושה, היא לוקחת את כל הנתונים והיא מחליטה איזה קמפיין היא הולכת להריץ. השלב השני זה גלורי מכינה לכם את הקריאיטיב, מא' ועד ת', אתם לא צריכים לעשות כלום, לא לכתוב, לא לערוך, לא לעשות גרפיקה, בעצם גלורי מכינה את הקמפיין מא' עד ת'. היא לוקחת את התמונות, את הסרטונים, את הנכסים שהעליתם במהלך ההזמנה, אם לא העליתם כלום היא יודעת למשוך מהנכסים, אבל כמו שאמרתי כן כדאי להעלות חומרים שאתם בוחרים ויודעים שהם יותר רלוונטיים ועדכניים, ובעצם היא בונה קופי רייטינג, בעצם כתיבת תוכן ממוקדת לקהל היעד ולעסק שלכם, בעצם מבצעת עריכה גרפית, אם צריך גרפיקה, עם סרטון, עם קצת שיפור של התמונות, שוב, לפי מה שהמערכת למדה מדאטה של המון קמפיינים ויודעת שיעבוד הכי טוב. השלב שלאחר מכן זה בעצם נציגת שירות אנושית, שולחת לכם בוואטסאפ את הקמפיין לאישור, היא שולחת לכם גם הסבר על איזה קמפיין גלורי החליטה שהיא הולכת להריץ לכם, מסבירה לכם מה זה סוג הקמפיין הזה ואיפה הוא יופיע, שולחת לכם את הקמפיין לאישור, את הקופי רייטינג, את הגרפיקה או את הסרטונים, אפשר לבקש תיקונים, ובעצם לאחר שאתם מאשרים את הקמפיין, המערכת של גלורי מעלה את הקמפיין לאוויר, ונפתח לכם הדשבורד האישי, ששם אתם יכולים לעקוב בכל רגע נתון אחרי התוצאות. תכף אני אראה לכם דשבורד של לקוח אמיתי שמריץ ממש ברגעים אלו קמפיינים, אני אעבור איתכם על איך זה נראה. ועוד משהו שחשוב להגיד, אמנם המערכת של גלורי היא מאוד חכמה, ואפשר להגיד כל מיני מילים דיגיטליים כמו AI ולמידת מכונה, אבל בסופו של דבר לגלורי יש וואטסאפ אנושי לגמרי, בלי בוטים שצריך ללחוץ על כפתורים עד שמגיעים למענה אנושי, מהרגע הראשון מענה אנושי, בימים א' עד A, בשעות 8 עד 4, אפשר להתייעץ בכל שלב, גם בשלב ההזמנה, גם לאחר ההזמנה, גם לאחר שהקמפיין באוויר. ועוד משהו שחשוב להגיד, יש גם לינק שניתן למצוא בכמה מקומות באתר של גלורי, שלפני ההזמנה או שאם בא לכם את ההזמנה הראשונה לעשות בליווי של נציגה מקצועית או נציג מקצועי, אפשר ללחוץ על הלינק, יפתח לכם יומן כזה, אתם בוחרים את השעה שאתם רוצים, נציג ייצור איתכם קשר, יעשה איתכם שיתוף מסך, ובעצם יעזור לכם למלא את השאלון, למרות שהוא מאוד קצר ופשוט, אפשר בהזמנה הראשונה, הרבה עושים את זה וזה אחלה.